רבינו הקדוש אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל. אם לאכול, אם שלא לאכול. אם לישון, אם שלא לישון. אם לישון, אם שלא לישון. אם להתפלל, אם לא להתפלל. אם להתפלל, אם לא להתפלל. אך ורק שתהיו אצלי על ראש השנה. נעשה ונצליח, בזכות רבינו הקדוש, בזכות רב נתן, בזכות כל הצדיקים, עדינו יספוס העקיף תוך אופי יגיתי לסכו. ביקשו כאן שאני אדבר היום על ראש השנה, היות שאנחנו מתקרבים לראש השנה. זה הזמן עכשיו לדבר כדי לעורר אנשים להגיע לראש השנה לרבינו הקדוש. לדבר על ראש השנה וגם לדבר על ציון של רבינו. כאן בחיים מורן יש פה כמה סעיפים על גודל יקרת ראש השנה שלו. אמר רבינו הקדוש, אמר רב נחמן מברסלב, אמר הראש השנה שלי עולה על הכל. הראש השנה שלי עולה על הכל. דיינו, זה אין דבר יותר גדול מזה. והיה פלא אצלי, מאחר שהמקורבים שלי מאמינים לי, זה היה פלא אצל רבינו, היות שהמקורבים שלי מאמינים לי, ולמה לא יזהרו כל האנשים המקורבים אליי שיהיו כולם על ראש השנה? אם אתם מקורבים אליי לרבינו הקדוש, ואתם מאמינים לרבינו, אז למה שלא תזהרו כל האנשים שמקורבים אליי שיהיו כולם על ראש השנה? איש לא יעדר. כי כל עניין שלי הוא רק ראש השנה. כל העניין של רבינו זה רק ראש השנה. רבינו אמר, במוצאי ראש השנה הוא כבר שם את האוזן שלו לקיר, לשמוע מתי כבר מעורים אנשים לסליחות הבא. דהיינו לשנה הבא כבר. כל העניין של רבינו זה מסובב ראש השנה. והזהיר לעשות קרוז, רבינו הזהיר לעשות קרוז שכל מי ששר על משמעתו, מקורב אליו, יהיה על ראש השנה אצלו. לא יחקר איש. ואמר רבינו הקדוש, ומי שזוכה להיות על ראש השנה, אצל רבינו הקדוש, ראוי לו לשמוח מאוד מאוד. ראוי לו לשמוח מאוד מאוד, כמו שכתוב, איכלו מדנים ושתו ממתקים, כי חדוות השם היא מעוזכם. וזה ידוע, זה נאמר על ראש השנה. ועיקר על ראש השנה של רבינו הקדוש. אז רואים כבר כאן כמה רבינו פה מרמז ואומר בגלוי ובמפורש ורמזים כמה צריכים להיזהר להיות ראש השנה אצל רבינו הקדוש. אז פה אני רוצה רק לדקה להפסיק ולהגיד איזה מילה. יש דברים בגשמיים
שאדם צריך אותם ולא שייך שיחיה בלידיהם, כגון בימינו פריג'דר, תכונת כיסה, ועוד כל מיני כאלה דברים שאדם צריך את זה. חשמל אדם צריך היום בבית, גז, טלפון. אז במצב הכי קשה של הבן אדם, אצל רוב בני אדם, שאפילו אין להם ממש אגורה לנשמה, אבל הם יודעים שהם צריכים את זה, אז זה בכלל לא שאלה, הוא לא עושה שום חשבון איך אני אשיג את זה. הוא אומר, אני אשיג, אני חייב להשיג את זה, מה? זה לא שייך בלי זה. אני חייב את זה, אני לא יכול בלי זה. ובאמת, השם עוזר, היות שבאמת הוא צריך את זה, באמת השם עוזר, הכסף מגיע מאיזשהו מקום. זה מגיע מאיזה דודה, מאיזה דוד, פתאום קורה איזה נס, פתאום מגיע איזה מכתב מביטוח לאומי שחייב לך כסף. רואים כל מיני השגחות שהשם עושה איתך, שהיות שבאמת באמת אתה צריך את זה, ובלי זה זה לא שייך, אז באמת הקדוש ברוך הוא עוזר וישולח לך כבר את הכסף, את האפשרות, או מישהו פתאום מביא לך מתנה. קורה משהו, איזה השגחה פרטית שזה... למה? אתה באמת צריך את זה, ואתה באמת מחפש את זה. אתה לא מאסס, כן, לא, לא, כן. טוב, אז נסתדר בלי הפריג'דר. אין כזה מושג היום בלי פריג'דר, בלי מקרר. אין כזה מושג. אין כזה מושג היום בלי מכונת כביסה בבית. אין כזה מושג היום בלי טלפון בבית. בלי חשמל, בלי גז, בלי מים. אתה תהפוך עולמות לקבל את זה. ואתה תשיג את זה. בדרך, באיזשהו דרך תשיג את זה. לא קרה, לא מדבר, קורה לפעמים איזה דבר מאוד מאוד חריג. שבאמת האדם, אני לא יודע, מנודה מהציבור, אני לא יודע מה. אבל לא מדברים, מדברים כרגיל. מדברים רגיל. אין בן אדם בעולם היום שיחיה בלי מקרר. אני לא מדבר אנשים מוזרים, אנשים לא מהיישוב. כן, אני מדבר אנשים מהיישוב, אין כזה דבר בלי מקרר. לא משנה הזדניות דחתות, המקרר הלך פייפן, נגמר, אי אפשר לתקן אותו, אתה תשיג, אתה תשיג מקרר כחדש. אבל אין לגוס, אתה תשיג, אני לא יודע, אתה יודע איך אתה תשיג את זה. אתה תטפס על הערים ועל גבות, אתה תשיג. זה לא שייך היום בימינו לחיות אדם מן היישוב בלי מקרר, אתה תשיג אותו. ככה רבותיי צריך להיות ראש השנה אצלנו. ראש השנה צריך להיות אצל כל יהודי כמו מקרר, כמו מים, כמו חשמל, כמו גז. אין, אני לא יכול בלי זה. ואם אני צריך את זה, אי אפשר תשמע, אם אני ארגיש שככה אני צריך את זה לחיות, אני כבר אשיג את הכסף, אני אשיג כל מה שצריך, ואם זה עניין שעם האישה, אני יודע איך להסתדר עם האישה, לא מחלוקת, לא, לא מריבות, בלי מריבות, אתה כבר תמצא את הדרכים איך להסתדר. בגלל דבר שאתה מרגיש קריטי, אתה צריך, ובלי זה אין לך חיים, אתה תשיג את זה. וזה לא דבר שאפשר לדבר אחד איך תשיג. דבר שאדם יודע שזה הכרחי, הוא יעשה שניות באוויר, הוא ישיג. כמובן שיהיה הכל בהתר על פי התורה, לא גניבות, לא גזילות חלילה, לא שקרים, אבל מדברים על פי התורה, אתה תשיג אותו. אז ככה צריך להיות בעניין ראש השנה, שצריך לדעת, אני צריך את הראש השנה. בלי ראש השנה אני לא יכול לעבור את השנה. לא בא חליל וחס להחליש את הדעת, מי שלא נסע, בפשיטות הוא כבר לא נסע, הוא נשאר פה, אז זה עוד סוגיה, שזה נדבר על אחרי זה. אבל קודם כל, אדם צריך לדעת, אני צריך את הראש השנה. זה החיים שלי לכל השנה. זה יהיה אבי את המתקות, מעליי, מעל אשתי, מעל המשפחה, נמתיק את כל הדינים, זה יגיע את כל השפעות הטובות, ורוחניות וגשמיות, זה חייבים, אין. אחד אמר לפניו, אחד בא לרבינו הקדוש ואמר לפני רבינו שהיה לו ניחה יותר נוח יותר להיות אצלו על שבת תשובה. שבת אחרי ראש השנה זה נקרא שבת תשובה. אז אחד בא לרבינו אמר לו לרבינו, לי יותר נוח להיות אצלך רבינו בשבת תשובה ולא על ראש השנה. למה? כי אין לו מקום לעמוד שם בבית המדרש. בית מדרש, איפה שרבן התפלל, היה מאוד צפוף, הגיע כמה מאות אנשים, היה בית כנסת קטן, אז כבר לא היה מקום, אפילו איפה למות. וגם אין לו אכסניה טובה לאכול וללון,
אין לו גם כמקום טוב איפה להיות, לאכול וללון ולשון. ומחמד זה, בגלל שאין לו מקום טוב איפה לעמוד בבית הכנסת בשעת התפילה, וגם אין לו אכסניה טובה איפה לאכול וללון, מחמד זה דעתו מבולבלת מאוד, ואינו יכול להתפלל בכוונה. על כן, אומר, האיש הזה אומר לרבינו, היה טוב לפניו יותר להיות אצלו בזמן אחר, ולא בראש השנה, שבראש השנה מגיע ציבור גדול מאוד, אז הוא מעדיף להגיע ככה, בשבת תשובה שכבר אין ציבור גדול, או בזמן אחר בשנה, שאז אין ציבור גדול, אז יהיה לו מקום מיושב בבית הכנסת, יהיה לו אכסניה טובה, ממילא יהיה מיושב. אז הוא חושב, הוא ישיג אצל רבינו הרבה יותר ממה שראש השנה, שיש בלגן גדול, שיש מאות אנשים, אז היום אלפים, רבבה איש ויותר. הישיב לו רבינו, זכרונו לברכה, בזו הלשון. אז רבינו ענה לאיש הזה, בזו הלשון. אם לאכול, אם שלא לאכול. אם לישון, אם שלא לישון. אם אתה תאכל, אם לא תאכל. אם תישן או לא תישן. אם להתפלל, אם לא להתפלל. אם שתתפלל או לא תתפלל. הוא כותב פה בסוגריים, רצונו לומר שלא להתפלל בכוונה כראוי. אך ורק שתהיו אצלי על ראש השנה. יהיה איך שיהיה, באיזשהו תנאים שלא תהיה, תהיה אצלי ראש השנה. ואמר בלשון אשכנז, בלשון יידיש, אמר בזו הלשון, יו אס ניט אס, יו שלוף ניט שלוף, יו דוונן ניט דוונן, אביד וזוס במיר, זין אוף ראש השנה. אם תאכל, אם שלא תאכל, אם תישן, אם לא תישן, אם תתפלל או לא תתפלל, העיקר שתהיה אצלי על ראש השנה. כותב פה שוב בסוגריים הרב מצ'רין, ובאמת כל הדברים אלו, הנזכרים לאל, הם רק דמיונות ופיתויים של הבעל דבר, של היקרה, כי תהילה לכל נראה בחוש, שעל פי הרוב מתפללים יותר בכוונה בכלל הקיבוץ הקדוש על ראש השנה, ממה שהיה מתפלל בביתו. רואים בחוש, שרוע דווקא מרוב הציבור הגדול, אז דווקא יש התעוררות גדולה. אבל רבינו התכוון כפשוטו, אני גם כותב עוד פעם בסוגריים, שרבינו באמת התכוון כפשוטו גם כן. אפילו אתה רואה שאין לך מוכין שם. אתה בא לשם, אתה מבולבל לגמרי, אז גם כפשוטו. כפשוטו. אפילו אין לך אכסניה טובה. אני שומע מהרבה אנשים שממש מגיעים שם ואומרים ממש איסורי תופת, אין לה מיטה, ואפילו משיגים כבר איזה מיטה, זה מיטה, זה לא מיטה, זה לא דירה, זה איזה דיר שלך, ממש שחזרים. שם מרחם. אין נוחיות, בחוץ, ונסריח, השם מרחם. אבל עם כל זה, רבינו כפשוטו התכוון על מצב כזה שאין לך אם לאכול, אם לא לאכול, אם לישון, אם לא לישון, אם להתפלל, אם שלא להתפלל. כפשוטו אפילו מצב ממש קטסטרופה, ממש אין לך מוכין בכלל, ואתה לגמרי מושבת שם. והוכניות וגשמיות, אז גם כן כדאי להיות שם. בגלל העניין של ראש השנה של רבינו, זה עולה על הכל. יש מכתב בעלים לתרופה שאומר שם רבי נתן, ככה הלשון של רבי נתן, בעלים לתרופה, שבעיני הקדוש ברוך הוא, אתם שומעים רבותיי, בעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר יותר גדול מראש השנה של רבינו. אתם שמעתם? בעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר יותר גדול מראש השנה של רבינו. יש דברים שאפשר לדבר עליהם. יש דברים אי אפשר לדבר עליהם. רבינו אמר על ראש השנה שלי, רבינו אמר, מה אומר לכם? אין דבר יותר גדול מזה. דיינו, רבינו אמר, מה אני אגיד לכם? מה אני יכול להסביר לכם? אתם מבינים דברים עליונים? לא יכול להסביר לכם דברים, אבל רק אני יכול להגיד לכם משפט אחד. אין דבר יותר גדול מזה. בא רבי נתן ואומר, מה הכוונה אין דבר יותר גדול מזה? בשבילנו? לא. בעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר יותר גדול מראש השנה של רבינו. מה שרק צריך להסביר כאן, זה דבר אחד. מה פתאום שאני אאמין לו? מה יביא לנו להאמין לרבינו שזה ככה באמת? אז זה כל השנה. אם באמת רבינו היה רק ראש השנה ולא יותר, לא היה לקוטי מרן, לא היה לקוטי הלכות, לא היה משיבת נפש, השתפרות הנפש, לא היה כאילו דיבורים כזה שיעור כמו שיש כאן, לא היה שום דבר.
רק מה, מה זה ברסלב? ברסלב וראש השנה של רבנו. זהו זה. אין שום דעת שם, לא מוכרים לך שום דעת, שום דבר, לא מתעסקים איתך כל השנה, רק אומרים, תשמע, תבוא ראש השנה לרב נחמן ברסלב, לאומן, למקום נידח שם, שיש שם דירות כמו דיר, ושם, זהו זה. ותוציא כל ראש השנה, 600, 700, 800 דולר, תעזוב את האישה ואת הילדים, מי אומר? אני לא מכיר אותו, לא, מי זה רב נחמן מברסלב, אני לא יודע מי הוא, מה הוא, מה הטיבו של זה. מי אומר? מה פתאום שאני אמין? מה פתאום שאני אעזוב את אשתי והילדים שלי? זה חג, ראש השנה? מה פתאום? התחלת השנה, ישר, להתחיל ככה את השנה, עם כזה מין דבר לא נעים, להתחיל עם האישה, עם הילדים, לעזוב אותה, מה פתאום? להוציא כאלו כספים? הוא אמר, אז מה? הוא אמר, אני צריך... כל צדיק שאמר משהו, אני צריך לרוץ אחריו, ואני יכול להשתגע, מה? כל אחד יגיד לי משהו, אז זה... אותי אפשר להוציא אותי כל השנה מהבית, זה הצדיק אמר ככה, וזה... מה? מי אומר? מה? מה פתאום שאני אמין? מה מביא אותי להאמין? ובפרט שזה כרוך בכאלו כספים, וזה כרוך לעזוב בית, מי אומר? מה מביא אותי לאמונה? אז רבינו אומר, האמת מביא אותנו לאמונה. רבינו סתם שואל, באופן כללי, מה מביא את האדם לאמונה? האמת. ולאמונה זה דבר שזה לא אפשר להבין את זה בסדר. אומר רבינו, מה מביא את האדם לאמונה? זה האמת. דהיינו, דהיינו הקדוש ברוך הוא. להאמין בקדוש ברוך הוא. מה מביא אותנו להאמין בקדוש ברוך הוא בתורה מצוות? ככה שואל רבינו, מה מביא אותנו לזה? האמת. דהיינו, כשאנחנו מסתכלים באמת, בעין האמת, רואים... שהקודש ברוך הוא זה האמת, שהתורה המצוות זה האמת, למה? רואים כל כך הרבה גויים רצו להשמיד ולהרוג ולהבט את כל היהודים ולעקור את התורה והמצוות וזה לא, לא, לא עוזר לאף אחד כלום. עם ישראל חי וקיים, התורה המצוות חי וקיים, אז רואים שהקודש ברוך הוא האמת והתורה זה האמת. כל מיני כתות למיניהם, כל מיני שיטות למיניהם, כל מיני אמונות כוזביות למיניהם, כל מיני אימפריות שהיו חזקים עשרות שנים, ופתאום יום אחד, בלי יריית אקדח, בלי שום חומר נפץ, קרס כל מיני אימפריות, כמו היה אימפריה גדול כזה, 80 שנה, הקומוניסטים, בלילה אחד נפל, בלי יריה אחת. רואים כל מיני אימפריות, כל מיני שיטות ואמונות, החזיק עשרות שנים, ופתאום קרס. אבל התורתנו הקדושה, המצוות, השבת, החגים, אלפי שנים, וכמה שניסו לעקור את זה, לא הלך לאף אחד. אז אתה מסתכל בעין האמת, אז אתה רואה שזה אמת. זה מביא אותך לאמונה. אותו דבר רבינו הקדוש. רבינו מדבר איתנו כל השנה, יש כאלו ספרים נפלאים, כאלו דיבורים חיזוקיים, שכל אחד ואחד מאיתנו מעידים על זה, שכמה שקראנו, כמה שלמדנו ספרי קודש, כל מיני ספרי מוסר וספרי חסידות, וכמה שמענו מרבנים כל מיני דרשות, אבל אף אחד לא קלה אותי. אף אחד לא ירד אליי, והבין אותי, ונתן לי עצות. רבינו היחיד, מי מדבר? שאם אפילו עברת על כל התורה כולה אלפי פעמים, מי מדבר? מי מעיז לדבר כזה דבר? כולם מפחדים. ולא רק מפחדים, לא יודעים. לא יודעים מכזה דבר. אף אחד לא יודע להגיד כזה דבר. אפילו אם עברת על כל התורה כולה אלפי פעמים, אז גם יש לך תקווה. רבינו אמר, גבעל, זית תשמעי איש, אין שום איש בעולם כלל. מי אומר כאלה דיבורים? אז רבינו מדבר איתך כל השנה. ואת רואה, רבינו קולה אליך, בחוט השערו, קולה אליך, בדיוק מה אתה צריך. הוא יורד אליך ומבין אותך. ולא משים אותך, ולא נותן לך מוסר, אלא נותן לך עצות קלות ופשוטות שאתה יכול לקיים במקום שאתה נמצא בו. כגון העצה של התחדשות, העצה של רצונות וכיסופים, העצה של מחאה, העצה של לדבר לקדוש ברוך הוא, העצה של נקודות טובות. כאילו העצות נפלאות, שרבינו אומר, מה שלמד בשבוע שעבר, שאפילו אם האדם מושך את עצמו מהרע לטוב, אפילו כחוט השערה, זה יקר וחשוב מאוד מאוד בין השם יתברך. זה מדבר לכל יהודי. אנשים מתחיים, אנשים מתחילים לנשום לרווחה.
אתמול הייתי בחתונה, ניגש אליי תלמיד חכם, דיין, אומר לי, אני שומע אותך מפעם לפעם ברדיו ברסלב, אתה מחיה אותי. דבר איתך, אדם תלמיד חכם, דיין. הוא אומר, אתה מחיה אותי, אתה מדבר לעניין. מאיפה יש לי דיבור? סך הכל אני הרי מלצר בסך הכל. זה הכל דיבורים של רבנו הקדוש, של רב נתן. אז אחרי רבותיי שכל השנה שומעים כאלה דיבורים נפלאים, ובא ראש השנה ורבנו אומר, בוא אליי ראש השנה, אז אני יכול להאמין לו כבר. האמת של רבנו כל השנה, שהוא מחדיר בנו, שהוא מראה לנו, שכל יהודי שייך לעבודת השם, שכל יהודי יכול לעבוד את השם, אבותי שהוא עבר על כל התורות כל אלפי פעמים, אז אין שום יש בעולם כלל, וגם הוא יכול לזכות, ולא סתם לעבוד את השם, אלא בסוף להיות צדיק גמור, עובד השם באמת. אז אני יכול כבר להאמין לו, אם הוא אומר לי, שאין דבר יותר גדול בראש השנה, אני מאמין בו כבר. האמת של כל השנה של רבינו אני רואה, הוא מדבר איתי, לא מצאתי. 17 שנה רבותיי חיפשתי ספר, חיפשתי איזה אדמור, איזה רב, איזה ראש ישיבה, איזה מגיד שיעור, איזה מישהו, איזה יהודי טוב, שיבין אותי, לא מצאתי. לא מצאתי. הסתובבתי אל הרבה אדמורים, אני לא רואה אתכם אדמורים בדור הקודם, שהיו אנשים צדיקים, עובדי השם באמת. ואנשים ראש ישיבות שבאמת היו צדיקים, חיפשתי הרבה עיצה לנפשי, לרפואת הנפש שלי, לא מצאתי אף אחד מדבר איתי. כולם שניגשתי להם דיברו איתי בקומה רביעית, קומה עשירית, קומה 20, ובו בזמן שאני הייתי בשאול תחתית ומתחתיו בקומה 20 למטה. אף אחד לא קלה. כולם אמרו לי מוסר, כולם אמרו לי צריך וצריך ככה. אני גם ידעתי כבר צריך. וגם רציתי מאוד. אבל אף אחד לא נתן לי עיצה, אף אחד לא הבין אותי, אף אחד לא נתן לי עיצה. הגעתי לרבינו, שמעתי דיבורים מהחברותה שלי בישיבה, איפה שלמדתי. התחלתי לשום. סוף נוסף, יש פה איזה אדמור שמבין אותי, ונותן לי עיצות פשוטות וקלות. מדבר לקדוש ברוך, אף אחד לא סיפר לי שאני יכול לדבר בשפת אם שלי, הקדוש ברוך הוא שומע אותי, והוא מקבל את התפילה שלי, אף אחד לא דיבר איתי כזה דיבור. אף אחד לא סיפר לי כזה דבר. שאני יכול לדבר בשפת אם שלי, עם המילים שלי, עם הבקשות אישיות שלי, עד לא סיפר לי כזה דבר. ועד היום הזה אני לא שומע את זה מאף אחד כמעט. רק אצל רבינו. אז כשרבינו אומר לי עכשיו כזה דיבור, מה אומר לכם? אין יותר גדול מראש השנה שלי? אני מאמין לו. אני רואה כל השנה הוא מדבר לעניין. אז ודאי מה שהוא אומר לי, שאין דבר יותר גדול מראש השנה, אני מאמין לו. מה שרב נתן אומר, בעלים לתרופה, שבעיני הקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא, כמו ראש השנה של רבנו. אין דבר יותר חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא, כמו ראש השנה של רבנו. רבנו הבטיח תיקום שלם. רבנו אמר, יש אנשים שואלים כאן, מה אנחנו נקבל שבאים ראש השנה? איזה תיקון? רבינו אמר, יש כאלה אנשים שגם הוא, כל השנה הוא לא יכול לתקן אותם. רחמנא ליצלן, רבינו אמר, השם ירחם, ממזר, גם הוא כל השנה לא יכול לתקן אותו. אבל בראש השנה הוא יכול לתת תיקון לכולם, גם לממזר. זה לא פירוש, על פי הלכה יש הלכות, כן? שממזר רק יכול להתחתן עם ממזרת, אבל הוא לא יכול להתחתן עם יהודי כשר. זה משהו אחר, זה הלכה, זה אף אחד לא יכול לשנות את ההלכה. אבל מבחינת התיקון, הנפש, למעלה, רבינו הבטיח, גם הוא יכול לתקן. אפילו יש כאלה אנשים שכל השנה הוא לא יכול לתקן אותם, אבל ראש השנה הוא יכול לתקן את כולם. רבינו הבטיח שמי שיבוא אליו ראש השנה, תיקון שלם. אפילו עבר על כל התורה כולה, אלפי פעמים, רחמנא ליצלן, השם יציב אותנו, הוא יקבל תיקון שלם. יתקן אותו, לא יישאר שום דבר. יהיה מתוקן. ולא סתם מתוקן, עוד יהפוך לו את כל עוונות לזכויות. אז במילא רבותיי, אם אדם שומע כאלה דיבורים, הוא צריך להתחיל להרגיש
ציון של רבנו, בפרט ראש השנה, זה כמו מקרר בבית. אף אחד מאיתנו לא יישאר שבוע שלם בלי מקרר, אבל הוא לא יודע אם יומיים בלי מקרר. יהפוך עולמות, הוא ישיג את המקרר. הוא יתבזה, הוא יתאפן להורים שלו, יתאפן לדודים, לדודות, אני לא יודע מה הוא יעשה. הוא ילך לחברים, תשמע, אני מתבייש, תאמר לך, הפריטר הלך, ואין אגורה שחוקה, יש לי חובות בבנק, 20,000 שח, תעזור לי משהו. והחבר ישמע כזה דבר, אז הוא ילך לעוד חבר, וכבר יהיה הכסף. יהיה כבר 5,500 דולר, 5,500 שקלים, לקנות אותו מקרר חדש. 100% זה יהיה. זה יהיה, לא ייקח יותר מיומיים. ואפילו פחות. אם אדם ירגיש ככה ראש השנה, כמו הוא מרגיש מקרר בבית, כמו הוא מרגיש שנטפו לו את החשמל או את המים, אני מבטיח לכם, יהיה לו הכל מה שצריך. יהיה שלום בית, יהיה הסכמה מאישה, יהיה הסכמה מההורים, הכל יהיה בסודר. הכל יהיה בסודר. רק הכל תלוי בך כמה אתה מרגיש שזה באמת חסר. רבותיי, אני אגיד לכם, אין לי עוד אגורה שחוקה. אבל אני יודע דבר אחד, אני נושא ראש השנה. זה מה שייך. אני יודע שיש חשמל בבית, יש מים. אין כזה דבר, אין. ואם לא יהיה, אני אהפוך עולמות. אני אתבזה ברבים שיהיה. אז זה לא שייך היום לחיות בבית בלי חשמל ובלי מים. ובלי מקרר ובלי מכונת כביסה. אז אני אהפוך עולמות, אני אתבזה. אני אתבזה, אני אלך לבית הכנסת, רבותיי. נתקו לי את חשמל, נתקו לי מים. המכונת כביסה שלי הלך. תעזרו לי. מה, אני אהפוך עולמות, אין. כך אדם צריך להגיש ראש השנה. רבותיי, שואלים פה שאלה. שממש זה עשה לי שמחה גדולה בלב, בגלל צריך לדבר על זה שאנשים יבינו. הוא שאל פה שאלה, קושיה עצומה, הוא לא שאל אם. אני אשאל את השאלה בשמי כבר. אני כבר נוסע ראש השנה, וזכיתי לנסוע ראש השנות, נסיתי לראש השנה, כמה ראש השנה נסיתי במסירות נפש. ראיתי ראש השנה באומה במסירות נפש, שלא היה לנו עדיין ויזות. ואם היו תופסים אותנו, אז היו מזירים אותנו. וישבתי לילה שלם שם במעצר אצלם. מה זה רעדתי? היה לי הרבה מסירות נפש. ואני יכול להגיד לכם, אני אישית לא רואה את השינויים. נוסע כבר הרבה שנים ראש השנה, לוקח את הילדים, מסירות נפש, ונסעתי בימים ההם, שעדיין בכלל לא היה ויזות, והיה פחדים, ו... אני יכול להגיד לכם אפילו המצב יותר קשה אפילו. אז זה אמונה. פה התירוץ רבותיי צריך אמונה. ועל אותו שאלה אפשר לשאול, אני שומר שבת, והרבה בעלי תשובה שואלים, הבטיחו להם רבנים, תשמרו שבת, יהיה לכם טוב. התפטר הבעיה הזה, התפטר הבעיה הזה, זה יסתדר, זה יסתדר, התחילו לשמור שבת, לא דובים ולא יער, ואפילו המצב ידרדר. הבטיחו לאנשים, תניחו תפילין, תראו ישועות, וההפך קרה. קרה גם כן זה, שהיה ישועות, גם כן. גם זה היה וגם זה היה. אלא זה, רבותיי, זה רב נתן מביא בהלכות, באימה וחיית אורה, שזה מתנגש עם הלכה, דברים היוצאים מן החי. ושם, רב נתן מדבר על השאלה שאתה שואל באופן כללי, שרואים הרבה פעמים בתורה, והנה זה היה אצל אלישה ונבויה, אלישה אחר, מה, איך הוא, אחד הדברים שגרם לו להידרדר, אחד הדברים היה, ששורה בתורה כתוב, על שתי מצוות יש בתורה, על שתי מצוות יש הבטחה בתורה, על רכות ימים ושנים טובות. מצוות כיבוד אב ואם, כתוב למען תאריך ימים, ועל עניין שילוח הקן. גם כן יש הבטחה בתורה, אריכות ימים. ואלישה אחר ראה, הוא היה פעם בדרך, ראה אבא, פגש אבא ובן, האבא אומר לבן, לך תעלה על העץ גבוה, ושם תקיים מצוות שילוח הקן. שילוח הקן זה שה... אוף, יונה,
לדוגמה, יונה מטילה ביצה, אז אתה מוצא את היונה, האימא, תוגרת על הביצים, או על הכבר, כבר יצא, זה, כבר יצא הפרוחים, או היא דוגרת על הפרוחים, יש מצווה של שילוח הקן, לשלוח את האימא, ולקח את הביצים, או את הפרוחים. אחר כך תראו להחזיר את זה, אבל אתה צריך לעשות קניין, זה המצווה. ועל זה גם נאמר בתורה, וארכת ימים. אז שני המצוות האלה, אליש הרעה, שאב אומר לבן, לך תקיים, על עץ גבוה, ראה שם כן, של עיונים, או משהו אחר, בכל אופן. והלך, הבן הלך, קיים את המצווה, קיים שני מצוות, ובדרך ירידה הוא נפל מהעץ, ומת. אז שאל, איפה אריכות ימים? שני מצוות כתוב אריכות ימים, ואיפה אריכות ימים? אז אומרת שם הגמרא, שהוא לא ידע שעיקר אריכות ימים הכוונה למעלה, שיזכה שם לאריך ימים. וכן שם רב נתן מביא עוד הרבה דוגמאות, למשל כתוב מצוות ציצית. שמצוות ציצית, זה על ידי זה אדם משמר, זה שומר את אדם מתאוות ניוף. וגם רואים יהודים שהולכים עם ציציות, ואפילו הולכים עם ציציות מהודרות ביותר, ובכל זאת, השם ירחם, פוגעים בעיניים, פוגעים במחשבה, ויש כאילו השם ירחם, נופלים בדברים גרועים מאוד, בעבירות חמורות, בעניין של ניוף. נו, איפה הבטחה? ועוד כתוב הרבה דברים בספרים הקדושים, ולא רואים, עוד רואים גם כן ההפך. אז אומר שם רב נתן, שזה דברים, צריך לדעת כל מה שכתוב בתורה, וכל מה שחכמנו, חז"ל הקדושים אומרים לנו, כתוב בגמרא, בזוהר הקדוש, ובמדרשים, וכל מה שצדיק, הראשונים והאחרונים, כל מה שצדיקים אומרים, זה הכל אמת. איי, אתה רואה שזה לא מתקיים? אומר, יש עוד הרבה דברים, ונביא דוגמה אחת שהוא מביא שם, שלמשל, ידוע התפילה, שהאדם מתפלל, זה מתקבל. ורואים הרבה פעמים אדם מתפלל כל כך הרבה שנים, הרבה מאוד שנים אדם מתפלל איזה מידה, איזה תאווה רעה, ולא נהנה, והפוך הוא תמיד רואה שהמצב הולך ומדרדר אצלו. אומר רב נתן מה שרבינו אומר, רבינו אומר, יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא לוקח את התפילות שלך, לדוגמה, באמת היה שכזה סיפור אמיתי בברסלב, שאיזה חסיד ברסלב ניגש אחד הרבנים הגדולים בברסלב ואמר לו, כבוד הרב, אני לא מבין, אני מתפלל כבר 12 שנה שאני לא ישן סיגריות. ידוע שרב נחמן ברסלב אומר לא לעשן. והוא התקרב לרבינו בתור מעשן, אבל שמע שרבינו אומר לא לעשן, אז הוא התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא, שיעזור לו להתגבר על התאווה של העישון, ייקח ממנו את התאווה, ויפסיק לעשן, בגלל שהוא רוצה לקיים את הציווי של הצדיק, לא לעשן. 12 שנה מתפלל ולא רואה שום שינוי לטובה. אז הוא שאל אחד הרבנים בברסלב, איפה כל התפילות שלי? ואני מתפלל בכנות, אני מתפלל באמת, אני רוצה באמת לעזוב את הסיגריות, אבל לא יכול, לא מסוגל. מעשן שם איזה קופסה, שתי קופסות, אבל לא מסוגל לעזוב. ואני מתפלל, מתחנן הקדוש ברוך הוא. אומר לו הרב, שרבי נחמן אומר, יש לפעמים אדם מתפלל על איזה דבר, כמו שאתה מתפלל על סיגריות, והקדוש ברוך הוא צריך תפילות על אלו שרחמן נתן מעשנים חשיש. אף אחד לא מתפלל על זה. הקדוש ברוך הוא לווה ממך את התפילות שלך, שאתה מעשן, זה לא כל כך נורא, זה לא עבירה כמו מי שמעשן חשיש. זה ממש חמור מאוד. הקדוש ברוך הוא לווה ממך את התפילות, ועושה מזה ביזנס. הוא בינתיים לוקח ממך תפילות, ועוזר לאנשים לגמל מהסמים. בזכות התפילות שלך. אז מה אומר רבינו? אבל בינתיים לוקחים את מה שנקרא את הכסף שלי, ומשתמשים עם זה, עושים עם זה ביזנס. אז אל תדאג רב יהודי. הקדוש ברוך הוא אומר רבינו, הוא ייתן לך אחר כך את הריבית. כמו שאתה משקיע בבנק, אז נותנים לך ריביות, נכון? אז גם פה, הקדוש ברוך הוא ייתן לך ריביות. תדע לך קודם כל, כל אלה שנגמלו מחשיש בזכות התפילות שלך, זה הכל לזכותך. אתה תבוא למעלה, שלא יהיה לך אף פעם עסק עם גמילה שלך, לעזור לאנשים לגמל מחשיש, ויראו לך שבעצם 95% זכות של גמילה של חשיש זה אתה, זה לא המוסד, רק אתה. ובא לי המוסד, שהיה להם כוח לדבר,
ולעשות כל מה שצריך, זה היה בזכות התפילות שלך. אם לא התפילות שלך, לא היה לנו כוח וסבלנות לאלו, לאלו החשיסטיקים. אז אתה, שאתה התפללת 12 שנה על הסיגריות, הקדוש ברוך הוא לקח את התפילות שלך, ואחר כך אתה תקבל גם זה שאתה מתפלל, אתה בסוף תיגמל מהסיגריות שלך, ובנוסף לזה, 12 שנה של תפילות, הכל לזכותך. אבל מתי תראה את זה? לא תראה את זה פה בעולם הזה, תראה את זה רק למעלה. יש הרבה חשבונות, לבם אם אדם נמצא בכזה מצב ירוד, עוד מגולגולים קודמים, שנכון, עכשיו הוא לא רואה שהוא מניח תפילין שזה עוזר לו, הוא מתעטב בציצית שזה עוזר לו, הוא שומר שבת שזה עוזר לו, הוא לומד תורה שזה עוזר לו, הוא נוסע לציון הקדוש של רבנו, הוא לא רואה, הפוך, גם רואה אפילו להפך. יש הרבה מאוד חשבונות, זה לא אומר שהדבר הזה זה לא אמת, זה אמת מה שכתוב, מה שהצדיק אמר זה אמת. איי, מה שקורה לך, זה יש הרבה עוד חשבונות שאי אפשר לגלות לך. יש הרבה דברים נסתרים שאי אפשר לגלות לך. אבל מה שכתוב זה אמת. וגם על פי רוב כאן בעולם הזה לא רואים את התוצאות של הדברים. פה בעיקר צריך ללך עם אמונה. להאמין באמונה שאם הצדיק אמר אני מאמין. כמו תפילין, אתה לא תזרוק את התפילין בגלל שאתה לא רואה את התוצאות. הנה, חכמים אומרים מפורש בגמרא מנחות. כל מי, יש לו, מי שיש לו תפילין בראשו ובזרועו. תפילין של ראש ותפילין של יד. ויש לו ציצית בבגדו. ומזוזע על פתחו. כתוב בגמרא, מובטח לו שלא יחטא. נו, יש לכולנו את כל זה, וכולנו חוטאים. ויש הרבה אנשים שלומדים תורה, ויש להם תפילין מהודרות, ששילמו עבור זוג תפילין $1,500, וציצית $100, ומזוזות, כל מזוזה בפתח $150, ולומדים ומתפללים והכל, וגם חוטאים. נו, אמונה, צריך אמונה בדברים האלו. זה לא רק הקושה על ראש השנה של רבנו. הקושה הזה זה על תעלית, על תפילין, על שבת, על כל. על כל דבר יש הבטחות בתורה, ולא רואים תמיד את, את התוצאות של הבטחה. גם רואים ההפך, גם כן. בעל תשובה, בתור שהוא היה רחוק מעבודת השם, שהוא היה רחוק מתורה ומצוות, לא שמר שבת, לא תעלית, לא תפילין, לא קשרות, לא כלום, והיה לו טוב בחיים. היה לו בריאות, היה לו פרנסה בשפע, היה לו אפילו עשיר, היה לו וילה, אוטו יפה, מה? שלום בית, הכל היה לו. פתאום עושה תשובה, פתאום יורד, כל הפרנסה, אין אוטו, אין וילה, אין שום דבר, אין שלום בית, הכל מתהפך לו. מה קרה? בן אדם חוזר בתשובה, אז ככה אתה עושה לו? אלא דרך דברים שאי אפשר להבין אותם. לא הכל אפשר להבין. אבל זה לא עושה, מה שאני לא מבין, זה לא עושה שהדבר זה לא אמת. אמונה זה בדבר שלא מבינים. וזה לא רק אצל ראש השנה של רבנו, שיש אנשים שנוסעים שם וחוזרים יותר גרוע. זה בכל דבר זה קורה. בכל דבר זה קורה. אין דבר בתורה שזה לא קורה הדברים האלו. אלא זה התירוץ, התירוץ הוא שאנחנו לא יודעים הכל. אבל צריך דבר אחד לדעת. שמה שכתוב זה אמת למיתו. ומאיפה אתה יודע? אתה יודע הרבה דברים שאתה ראית, שראית הרבה דברים, שאתה מסתכל, אתה רואה שזה האמת. ממילא, על ידי האמת, זוכים להתחזק באמונה. אין כאלו אנשים כמעט. אין כמעט כאלו אנשים. אני לא מכיר כאלו אנשים. אני לא מכיר כאלו אנשים. תאמין, אני לא מכיר כאלו אנשים. בסדר, אבל אין כאלו אנשים. אין כאלו אנשים. אין כזה דבר, אדם בא לשם ואחר כך הוא בא, אני אעשה מה שאני רוצה כל השנה, ואני אבוא אחר כך לרבי נחמן, נשפוך כל זבל. זה כמו איזה חריה שם, אני יודע. זה לא ככה, אה? חריה. זה לא איזה הר של זבל שם. כל דבר, כאן אתה קורא ללמוד פופק, ללמוד ולמוד וישר, ולמוד ולמוד ולעשות, וזה וזה, הוא לא אז רבי משה, גם רבינו אומר, רבינו אומר דברים מה שהיה צריך להיות באמת לכתחילה. אבל ודאי אין בן אדם בימינו שיכול לגמור כל שנה את כל השעס ואת כל... נו? נו, אז בסדר, אז זה אנחנו מדברים כל שבוע וברוך השם, אנשים מגיבים טוב, מתחילים לעשות. אתה היית בשיר ביום ראשון, שמעת? למוחרת קיבלתי טלפון,
מישהו אמר לי, כבר היום בבוקר התפללתי כבר יותר טוב. התראותי לכוון קצת. ככה חשבתי, אני צריך להתפלל כל התפילה בכוונה מההתחלה עד הסוף, ראיתי באמת לא מסוגל לזה, אז לא התפללתי בכלל בכוונה. אבל שמעתי אתמול בערב, ביום ראשון בערב, שמעתי כדי דיבור מפלאים, שמעט שאדם מושך את עצמו מהרע לטוב, ופירשנו שמה, ברחל ביתך קטנה, כגון תפילה, בכוונה, אדם רואה, קשה לו להתפלל בכוונה מההתחלה עד הסוף. אז שלא יחשוב שרק תפילה כזו, שאפשר להתפלל מההתחלה עד הסוף בכוונה, רק תפילה כזו זה תפילה. אבל אם אני יכול להתכוון פה מילה, פה משפט, פה ברכה, שזה חשוב יקר, לא ידעתי עד היום. היום אני שומע שכן, רבינו מגלה, כן. תעשה מה שאתה יכול. תדע לך, המעט שלך זה מאוד מאוד יקר בעיני הקדוש ברוך הוא. נו, אז אם כן, אני כבר לא ניגש לתפילה לכתחילה ולחפש מניין אקספרס. כבר לא מחפש אקספרס. אדר, אבל אני מחפש מניין יותר שאוסף. למה? אני אוסף פה מילה, אני אוסף פה משפט, פה ברכה, פה קצת, שם קצת. זה מה שאני יכול. וזה מאוד יקר בעיני הקדוש ברוך הוא. כן, עכשיו. כן, אבל אי אפשר להגיע אמונה בלי אמת. כן, כן, אמת ואמונה, כן. אבל יש הרבה דברים שכבר ראית. כמו שאמרנו מקודם אצל רבינו. אתה ראית שכל השנה רבינו מדבר איתך, כולל אליך. אתה רואה, יש פה הרבה אמת, כן? אז האמת הזאת, פתאום רבינו בא, הדבר אומר לי, דבר מאוד מוזר, שאף צדיק לא אמר, ראש השנה זה שלי, וצריכים לבוא אליי ראש השנה, ואין דבר יותר גדול מזה, הוא אומר דברים מאוד מוזרים, שזה פה אין לי שום תפיסה. כל השנה שאני שומע אותו, אתה מבין? זה לא דווקא באותו הדבר. אתה מבין? זה לא מוכרח להיות באותו הדבר. אבל כמו ראש השנה, ראש השנה זה דבר שלא מובן בכלל. נגד השכל אנושי, ונגד שכל של תורה של הרבה רבנים גם כן. טוב, אבל באופן כללי אתה רואה היהדות זה אמת. אתה רואה אדם, הרבה אנשים שהיו רחוקים מתורה מצוות ופתאום נודע להם האמת, הם רואים, על היום חיינו בשקר, הם רואים, הם משיגים את זה, הם מבינים את זה, כמה שיקרו עליהם, והיום ברוך השם. מה זה? זה חיים אחרים לגמרי, זה חיים אמיתיים. רואים שם היה חיים של בלוף אחד גדול, כל החיים זה רק למצוא חן בעיני השכן, למצוא חן בעיני זה, בעיני זה. אין לי חיים בכלל. ופתאום אתה בא לחיים של יהדות, פתאום אתה מתחיל להרגיש את החיים שלך. אתה מתחיל להרגיש תכלית בחיים. פתאום אתה רואה כל הבילוי, מה זה נתן לי הבילוי? מה יש לזה? סתם חיים בלי תוכן, חיים ריקנות. פה אתה יושב ולומד משנה, גמרא, הלכה, סיפורי צדיקים. אתה מתחיל לראות שבתות, חגים, אתה רואה, זה משהו אחר לגמרי. צניעות, האישה הצניעות, היא לא מופקרת, אישה שלי, שתהיה מופקרת לכולם. כולם מסתכלו עליה, מה זה הדבר? אני מכין כל הדברים האלו. אתה פתאום מתחיל לראות, אמת. אז נהיל, אפילו פתאום אתה נפגש עם דבר שזה לא מובן לך, אבל אתה ראית את האמת כבר. אתה הבנת כמה שקר שם וכמה פה האמת. נהיל, אפילו פה אתה נפגש, פתאום אומרים לך, שאם יש לך תעלית תפילין ומזוזה, אתה מובטח שלא תחטא, אתה מבין כבר. אבל פשוט לא ראה את זה עדיין. ושם רב נתן אומר, שם בהלכות דברים היוצאים מן החי, הוא אומר, אולי בריבות הימים והשנים, שיצטרף הרבה הרבה מצוות, ואז יהיה כזה עוצמה, ואז יציא אותך מעבירות שלך. אבל אומר, אפילו לא, אז אומר, אבל הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא מקרפח שלך כל בריה. כל נקודה, כל תנועה שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא לא מקרפח שלך כל בריה, אז אומר, אפילו יש לך חבילות של עבירות, שבאמת אפילו תמות עם העבירות האלו. עד יום האחרון אתה לא תפסיק לחטוא בעבירות האלו, אומר, לפחות יהיה לך גם מצוות. אם לא תתחזק גם לתפוס מצוות, אז מה אתה בוא למעלה? רק עם עבירות, אז מה יישאר לך? לא יישאר לך כלום. אומר, אפילו, אתה לא תצא מהעבירות שלך חלילה. אומר, אבל לפחות תתפוס איזה מצוות. אתה מבין? שישאר לך משהו טוב? נקרא פה הלאה קצת. ענה ואמר, רבינו ענה ואמר, הראש השנה שלי הוא חידוש גדול, והשם יתברך יודע שאין הדבר הזה בירושה מאבותיי. הקדוש ברוך הוא יודע שהדבר הזה של ראש השנה שלי, של רבינו, זה לא בא מירושה, לא ירשתי את זה מאבותיי, מהבר שם טוב או למעלה בקודש. הקשם יתברך נתן לי זאת במתנה,
הקדוש ברוך הוא נתן לרבי נחמן מברסלב מתנה ראש השנה, שאני יודע מהו ראש השנה, אני יודע מה זה ראש השנה. לא מבעיה אתם כולכם בוודאי תלויים בראש השנה שלי, לא די שאתם כולכם, זאת אומרת המקורבים לצדיק, שאתם בוודאי תלויים בראש השנה שלי, אלא אפילו כל העולם כולו תלוי בראש השנה שלי. ופה קצת משהו על קצה המזלג, לא שאנחנו נחשוב שמבינים משהו אחרי שאני אסביר משהו, אבל קצת קצה מזלג, קצת שיהיה פה דעת גם כן קצת. אז רבינו ורב נתן מדברים על זה, מה זה עניין של ראש השנה. כל העניין של ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא עומד מכיסאי דין ויושב על כיסא רחמים. ומה זה העניין הזה? ללמד זכות. ללמד זכות. אבל צריך לדעת ללמד זכות. אתה לא יכול לבוא להגיד על בן אדם רוצח, ללמד סתם זכות. כשאתה בא לבית משפט לסנגר, אתה צריך לדבר עם טעם. אתה צריך לשכנע את השופט באמת שאתה רוצה לסנגר על רוצח, ועוד לא מדברים על רוצח של רק רציחה פעם אחת, רק הוא הרג כבר עשרות בני אדם, ומדבר שהוא הרג מאות בני אדם, ועוד יש לו גם תיקים לפני זה, ועוד יש לו הרבה תיקים של גניבות וגזלות וכו' וכו'. ובא עורך דין שרוצה לסנגר, הוא צריך לדבר עם טעם. הוא לא יכול סתם למכור שם לוקשים. לא יקנו לו את הלוקשים שלו. הוא צריך לדבר בטעם. וספק גדול הוא יצליח בכלל. אז כל השנה אנחנו חוטאים. צריכים עכשיו רבותיי, סנגור, מי סנגר עלינו? הצדיק האמת, רבי נחמן מברסלב, הוא יודע, הוא יודע באמת כל יהודי, מה המקום שלו, מה גרם לו כל השנה להיות כמו שהוא היה. והוא יודע לדבר לקדוש ברוך הוא כאלה דיבורים וסנגר, ולהמתיק את הדין מעלינו. אתם מבינים מה זה? אין צדיק בעולם שיודע ככה לסנגר כמו רבי נחמן. בגלל רבי נחמן הוא יודע את המקום של כל יהודי ויהודי, והוא יודע בדיוק להסביר לשופט שהיהודי הזה הוא לא השם רק כל מה שקרה לו. הוא יודע טוב טוב להסביר שמה, ומילא אי אפשר עליו. אז רבותיי, נו, מי לא צריך כזה סנגור? מי לא צריך כזה עורך דין? ובדרך כלל תלכו לעורך דינים כזה תיק כבד, לא פחות מ-$40,000. ופה בסך הכל $1,000 מקסימום. סך הכל, עם האשל, עם הכל הכל, אפילו לא מגיע ל-$1,000. בין 800 ל-$1,000 מקסימום. כזה עורך דין. ואתה נוסע לבד, וזה בשביל כל המשפחה שלך. של האישה, בשביל הבנות, תיקח את הבנים, תיקח. הילדים הקטנים, שישאר אותם בבית, אז גם כן הם. ועוד להורים שלך, להורים של אשתך, לאחים ולחיות ולשכנים, וכל השכונה. $1,000 בסך הכל מקסימום, זה כבר טאפ שבטאפ. אם יהודי שנקח שנה שעברה, למה שנקח שנה עם בוקר את כל יום שישו? כל שנה. תשאל בכלל, למה צריך כל שבת שבת, כל שנה ראש השנה וחגים? הרי כבר גמרנו. אלא כל שנה זה בריאה בפני עצמה, זה קומה שלמה. אתה מבין? זאת אומרת, הוא יעשה את כל המאמצים. כמו שאתה רואה על הכביש, כשרוצים לסגור את הכביש המשטרה, יש איזה חפץ חשוד, לאורך, לרוחב, שמים את הזה. אומרת, אין, תבין זה. הוא רבנו ישים את עצמו לאורך ולרוחב, הוא לא ייתן. הוא לא ייתן למקטרגים, למהלכי חבלה, אין, חביבי, זה שלי. הוא ישים את האוטו שלו ככה, לאורך ולרוחב, אין כניסה, אין. זה תיקון יסוד, תיקון שמתי, תיקון שרבנו יפתיע. זה כל שנה צריך את זה. כל זמן שאתה חי, אתה צריך את זה. כל שנה אתה צריך את זה מחדש. איך מתגברים על המניעות והבלבולים, כל מיני גורמים, או שמועות שאומרים כל מיני דברים שיש שם שלא בסדר, כמו מבחינת הלכה, או שמוצאים נגיד פסק שלא נצרה עם הרב שלך, אתה לומד באיזה מקום, והרב אומר, אל תסת. איך מתמודדים כאלה בלבולים שבאים לצד הזה? כן, זה קצת שאלה יותר קצת קשה. ופה צריך קצת יותר זהירות בדיבור, שלא לפגוע באף רב, חלילה. ויותר לדעת כולם אהובים, כולם ברורים. וכמו שאמרנו כבר בקודם, שהראש השנה של רבנו גם רבנים גדולים לא מבינים.
זה דבר כזה שאף אחד לא יכול להבין, אפילו דעת תורה גדולה מאוד, כמו פוסקי הדור, הם לא, יכולים לרד לסוף דעתו של רבינו הקדוש. הרי רבינו אומר, מה אומר לכם, אין דבר יותר גדול מזו. זאת אומרת שרבינו גם כן הביע כזה מין, תמיה שאי אפשר להסביר את זה. זאת אומרת, אפילו צדיקים גדולים בדורות הקודמים לא הבינו את זה. אלא עוד פעם, כמו שאמרנו מקודם, כמו שאתה רואה, במחלות הנפש שיש לך, של כל מיני תאוות ומידות רעות, ואתה הולך לכל מיני רבנים, ואין להם תשובה בשבילך. הם אומרים לך דברים, אבל אתה יודע בתוך תוכך, בשבילי זה לא תשובה. הוא לא אמר לי איתה, הוא לא אמר לי שום דבר. אתה רואה שהוא לא הבין אותך. וכבודו במקום הוא מונח. זה לא מוריד מהגדולה של אף רב, של אף פוסק, של אף צדיק. הם צדיקים, פוסקי הדור, גדולים, ואסור החלילה וחס, מי שיפתח הפה עליהם, אוי ואבוי, לא מקנה בו. אוי ואבוי מי שדבר על גדולי הדור. אוי ואבוי. אבל זה לא קשור. אבל רבינו אמר, לבוא. אני שומע לדעת רבינו, אז בזה אני לא יודעת, מה שאני שומע לקול של צדיק כזה גדול, שאמר מפורש, אף אחד לא יודע בזה שום דבר. גם גדולי הדור בזמנו לא הבינו אותו. אז זה לא פוגע באף אחד. אני נוסע בגלל שרבינו אמר, ואני יודע כל השנה רבינו מדבר איתי, שאף רב ואף פוסק בדור הזה ולא בדורות הקודמים מדברים איתי. אף אחד לא מבין אותי ואף אחד לא מדבר איתי. זה מציאות. זה כולם יודעים פה. אז מה שייך להגיד, רב פלוני פוסק זה, פוסק זה. הוא, רב שלי, פוסק זה, לעניין ללכות שבת, ללכות נידה, ללכות קשרות, ללכות תפילין ומזוזה. אז זה אני מקבל ממנו. אבל דבר שאני יודע, רפואת הנפש, אני יודע שדברים שאני מדבר איתו, עם הרב שלי, אני מדבר איתו על דברים שמציקים לי, וכל מיני יצרים, הוא לא עוזר לי. זה מציאות, הוא לא עוזר, אין לו את הכלים, אין לו את הכלים לעזור לי. וצדיקים הרבה יותר גדולים ממנו, אין לו את הכלים לעזור לי. אז מה יש פה לשמוע? אני לא פוגע, זה לא אומר, שאני פוגע ברב שלי, כשאני לא שומע לו, שאני נעשה על הצדיק. אבל אני רואה שהצדיק הזה הוא היחיד, ואין יותר ממנו צדיק, שיודע לרד לאחוי לנפש שלי ברוחניות, בעניין התאוות ומידות רעות, אין אף צדיק בעולם שמבין אותי ויורד לדעתי. יורד אליי ונותן לי עצות. זה מציאות. אז זה לא נקרא שאני פוגע בכבוד של הרב שלי, זה לא נקרא שאני עושה נגד רצונו, זה לא נקרא. ואם הוא היה יודע, הוא היה לוקח את כל הישיבה שלו ונוסע עם כולם. אם הוא היה יודע מה זה ראש השנה של רבינו. רק הוא לא יודע, הוא לא יודע, אין לו בעיה בטענות. ודאי ודאי, אסור לדבר על אף אחד, אסור לזלזל בכבוד של צדיקים וכבוד של תלמידי חכמים. אבל אני צריך לדעת, הרי הוא לא יכול, הוא מבטיח לך תיקון נפש, לא מבטיח לך. פה יש צדיק רבינו, מבטיח לך תיקון הנפש. אז אני צריך להגיד, מחילה מכבוד הרב, אני מקבל אותך רב לכל דבר, אבל לא לעניין של, ראש השנה של רבינו. אני כל השנה לומד, מי שמציל אותי כל השנה זה רבי נחמן מברסלב. הדיבורים שלו מדברים איתי כל השנה. מחילה מכבוד הרב, אתה אין לך דיבורים כאלו להציל אותי. זה מציאות. אם אתה כבוד הרב אמיתי, אתה יודע טוב מאוד. אם אני אספר לך מה עובר עליי, אין לך רפואה בשבילי. רבי נחמן מברסלב, יש לו רפואה בשבילי. עכשיו הוא אומר לי, נוסע אליו ראש השנה, אני נוסע. זה לא שאני רוצה לעשות נגד רצונך, לא פוגע בכבודך, זה לא העניין הזה. שיש מחלוקת בין רבנים, ואני הולך לפי פסק של רב אחד, אני לא פגעתי בכבוד הרב השני, שום פנים ואופן. יש לפעמים רב מחמיר, רב מקל, ואני בשום פנים ואופן, אני נמצא עכשיו בכזה סיטואציה, שבשום פנים ואופן אני לא יכול להחביר עכשיו על עצמי. אני מרגיש שאני לא מסוגל עכשיו להחביר. אז אני הולך, יש לי רב אחר שאני יכול לסמוך עליו, וזה לא נקרא שפגעתי ברב שלי. לא פגעתי, כי הוא זה לא. אז ברגע ששומעים כאילו דיבורים, כאילו הבטחות, היה אחד מקורב, אחד מאנשי שלומנו שהיה מקורב, לרב הצדיק, הקדוש, מסטייפלר, בבני ברק. ואחר כך שנודע לה, הוא נודע מרבינו, אז הסטייפלר קצת אמר לו, מה,
מה זה, אתה עוזב אותי? אז אמר לו, אתה יכול להבטיח לי שאתה תיתן לי תיקון הנפש? אתה יכול להבטיח לי? אז הרב הסטייפלר הקדוש, ודאי הוא לא יבטיח דבר שהוא יודע שהוא לא יכול לעמוד בזה. הוא היה אדם קדוש, צדיק יסוד עולם, אדם אמיתי, אומר, לא, אני לא יכול להבטיח לך. מה אתה רוצה? רבי נחמן כן מבטיח. וזה כולם יודעים, שרבי נחמן אדם גדול מאוד. הוא לא אמר את זה מתוך, אני יודע, זה אכל איזה חתיכת קיגל, איזה קישקי, אני יודע מה, והוא הבטיח מתוך דמיונות וחלומות. כולם יודעים שרבי נחמן צדיק יסוד עולם, קדוש עליון. כולם יודעים מה זה רבי נחמן. כשבא למייסה לציית אותו, אז כבר לא, אז מפנים אליו גב, השם ירחם. מי יכול להגיד נגד רבי נחמן? מי יכול להגיד משהו נגד רבי נחמן? מי שמגיע לקרושלים של רבי נחמן, ועוד בדור הזה? מי יכול להגיד משהו נגד רבנו? כשאתה רואה, הוא הולך וכובש את כל העולם כולו. אתה רואה, הוא מדבר לכולם. הרבי מסתמה, רבי יולי, שיחד צדיק וקדוש לברכה, בשבת הראשונה, שהוא ניצל מהשואה, הוא הגיע לשוויץ. אז יש יהודי שהיה שם, והוא שמע מה שדיבר בסעודה שלישית בתורה. אז הוא אמר ככה, מי שמבין את הדור הזה, זה רבי נחמן מברסלב. אין אחד בעולם שמבין את הדור הזה, רבותיי. זה מציאות. ומי שרוצה להציג את זה, שידע מעכב את הגאולה של עם ישראל. כן, כבודו במקומו מונח, אבל אף אחד שלא העיף להגיד משהו נגד רבי נחמן. רבי נחמן הוא הרופא של הדור שלנו, רבותיי. אין רופא אחר, אין מי שמבין את הדור שלנו, אין מי שיש לו את התרופת הדור שלנו, אין. כבודו של כל אחד מונח במקומו, אבל אף אחד אין לו את הכוח והזכות להגיד נגד הצדיק הזה. ואתה יודע טוב מאוד, אין לך תשובה. שבן אדם עבר על כל התורה כולה, ועדיין ממשיך לעבור על התורה כולה, אין לך תשובה אליו. לרבי נחמן יש לו תשובה. יש לרבי נחמן תשובה לכל יהודי. אז איך אתה מעיז לדבר? איך אתה מעיז לדבר? איך אתה מונע תיקונים מנפשות ישראל שנמצאים טובים בבל מצולה? ולך אין תשובה, אז מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? למה אתה פותח את הפה? איך אתה פותח את הפה? למה אתה מונע רפואה? מנפשות ישראל שכל כך נענקים. איך אתה? למה אתה עושה ככה? כבודך במקום המונח. אבל למה אתה מונע גאולה מישראל? למה? רבינו אמר מפורש. מתי יהיה גאולה שרוב עם ישראל יקבלו את הספר שלו? דהיינו שרוב עם ישראל יתקרבו אליו. למה אתה מונע? מי שום לך לראש? מי שם לך לראש? הרי אתה יודע טוב מאוד, אין לך תשובה, אין לך תשובה, אין לך תשובה. אל תרמה את עצמך ואת עם ישראל, אין לך תשובה. יש לך מעלות נפלאות, אתה תלמיד חכם, אתה פוסק, אתה רב, אתה אדמו, הכל אמת. אבל אין לך תשובה, תודה לאמת. אתה יודע טוב מאוד, רבי נחמן, ורבי נתן תמידו, יש לו את התשובה. למה אתה מונע מעם ישראל להתקרב לצדיק הזה, צדיק אמת? איך אתה לא מפחד מיום הדין? איך? למה? למה למנוע את עם ישראל מלהתקרב לכזה צדיק אמת? תתבונן טוב! תחשוב טוב טוב! ועתידה לך יבוא יום, תצטרך לעמוד לפני כיסא הכבוד. ואז אנחנו דיבור ושאל אותך, למה מנית את הבנים שלי מלהתקרב לצדיק האמת? למה? ואז לא תוכל להתחמק עם כל מיני תירוצים. אז יתגלה האמת על השולחן, שם אין מסכות. שם אין מסכות, שם יש אמת. אמת יש שם, לפני כיסא הכבוד יש רק אמת. תתבונן טוב! תתבוננו טוב! כל אלו שמונים מלהתקרב לצדיק, שיתבוננו טוב טוב! מה באמת מונח תחת השטיח? מה אני רוצה כאן? תחשוב טוב! תחשוב טוב! תעמוד עכשיו לפני כיסא הכבוד! תעמיד את עצמך ותחשוב, אני עכשיו יעמוד לפני כיסא הכבוד. יש לי תשובה לרבונו של עולם? אין לך תשובה. לא יהיה לך תשובה.
לא יהיה לך תשובה. ואז אוי ואבוי, אוי ואבוי, לא מקנה. אבל אשרינו ברוך השם, שאנחנו יודעים מהרבי, לא צריך להתבלבל מאף אחד. אסור לדבר לאף תלמיד חכם, אסור לזלזל באף רב, אבל לדעת בזה הוא לא ידע. ונגיד את זה, נמחיש את זה במשל, יש פרופסור גדול מאוד, אבל יש דברים שהוא לא מבין. הוא לא מבין בזה. אני נפגשתי כבר בפרופסור עוד יותר גדול, הוא כן מבין בזה. אז מה, אני לא צריך לפגוע בכבוד הפרופסור הגדול, אבל יש לי פרופסור עוד יותר גדול, שמבין יותר מבינו. זה לא מוריד שום גדולה מהפרופסור פלוני, משהו הוא, אבל בזה הוא לא מבין, מה אני אעשה? רבינו הוא כזה פרופסור גדול, שהוא מבין בכל נפש ישראל, ויש לו תשובה, וזה לא דבר מסתרים, זה דברים נגלויים, לכל, כל מי שיקח משיבת נפש, השתפרות הנפש, כל מי שיקח אלם לתרופה, יראה את זה במו עיניו, שאין רופא, אין פרופסור, אין צדיק היום שמבין ככה את עם ישראל, ונותן כאלו עצות, אין, מי יש? מי מדבר כאלו דיבורים? מי מדבר? אף צדיק לפני רבינו לא דיבר ככה, ואף צדיק אחרי רבינו. ואם יש ספרים, זה כבר הכל מרבינו כבר. מאחרי רבינו זה הכל מרבינו כבר. אין רבותיי. על מי אתם רוצים לעבוד? את מי אתם רוצים לרמות? על מי אתם, את מי אתם רוצים לשקר? על כל פנים רבותיי, מדברים כאן ראש השנה של רבינו הקדוש. ועוד פעם נזכיר את זה, הנקודה היא, שאם האדם ירגיש ראש השנה של רבינו, ואני דווקא מדגיש את הדברים הגשמיים, ואני גם אזכיר דברים רוחניים, אבל עוד פעם הדברים הגשמיים, יש דברים גשמיים, שבדור הזה אדם יודע, הוא לא יכול לחיות בלעדיהם, כגון בלי חשמל, בלי מים, בלי גז, בלי מקרר, בלי מכונת כביסה, וכולי, הוא יעשה שמיניות באוויר להשיג אותם, והוא יהיה מוכן להתבזות עבור לקבל אותם, אז כך אדם צריך להרגיש ראש השנה של רבנו. זה דבר שאני לא יכול לחיות בלי זה. וגם כמדברים רוחניים, שברוך השם אנחנו יודעים, בלי תפילין, בלי ציצית, בלי שבת, בלי חגים, סוכה, בלי ארבע מינים, זה לא שייך. אני אעשה אלף שמיניות באוויר, אני אשיג את זה. אז ככה ראש השנה של הצדיק. אם האדם ירגיש את הראש השנה של הצדיק, שום דבר לא ימנע בעדו. שום דבר לא ימנע בעדו. זה לא אומר שצריך להפוך שלום בית. צריך לדעת איך לדבר עם האישה. צריך להתייעץ עם איזה אחד הרבנים של ברסלב, איך להתנהג עם האישה, איך לפעול עליה, ואיך לפעול אצל ההורים, ואצל ההורים של האישה, ואצל הרב, ואצל זה. אם זה בעיות של כספים, אז אמרנו כבר, מקרר אתה תדע לך להשיג. אז גם ככה פה, אם אתה יודע שאתה צריך את זה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אם את עוד נעשה, צריך, לא צריך, נו. אז במילא זה ככה נראה. אבל אם אדם ידע שזה צריך, כמו אוויר לנשימה, אז שום דבר לא יעצור אותו. פה שואלים, אני רק אתייחס על שאלה אחת בינתיים, פה שואלים, שמי אומר זה אחרי הסתלקות של רבינו? מי אומר, כל מה שאנחנו יודעים שצריכים לנסוע לרבינו, זה בעצם מרבי נתן, אחרי הסתלקותו. אז מאיפה אנחנו יודעים? אז זה רבי נתן למד מרבינו, שרבינו כל כך דיבר בשנה האחרונה, שרבינו ודאי ידע כבר שהולך להסתלק, בעוד שבועיים, וערב ראש השנה, שבועיים לפני הסתלקותו, הוא כל כך דיבר על גדולת ראש השנה שלו. אם אתה כבר הולך להסתלק, אז מה אתה בכלל מדבר? אז מזה רבי נתן הבין, שרבינו מתכוון גם אחרי הסתלקותו שצריכים לבוא אליו ראש השנה לאומם. אבל כל פנים, זה ברור שצריכים להיות על ראש השנה אצל רבינו הקדוש. טוב, אולי תרשו לי עוד ממש 5 דקות, נקרא פה את הקטע האחרון של חיים אורן. בערב ראש השנה האחרון באומן, עמדנו לפניו, הנה מה שאני הולך להגיד, בקשר ששאלו, בקשר אחרי הסתלקותו של רבינו. בערב ראש השנה האחרון באומן, זה היה שבועיים לפני ההסתלקות של רבינו, עמדנו לפניו בעת שנתנו לו את הפתקאות שלנו ומאות וכסף על פדיון, אז שאל על איש אחד מנמרוב,
שלא בא על ראש השנה. רבינו שאל על אחת מאיר נמרוב שלא הגיע. והתחיל רבי נפתלי, אחד התלמידים המובהקים של רבינו, התחיל לתרטו למה הוא לא הגיע. ולא קיבל הדברים, רבינו לא קיבל את התירוצים, שהפלוני מנמרוב לא הגיע. והקפיד עליו מאוד, רבינו מאוד הקפיד עליו שהוא לא הגיע. ואחר כך דיבר עוד מאחד שלא בא על ראש השנה, מחמד ריבוי מניעות, ומחמד זה נעשה לרבינו זל קודם ראש השנה, וסיפר לרבינו את המניעות שיש לו להגיע על ראש השנה. ואז רבינו ציווה לו בעצמו לשוב לביתו. ואותו אחד שבא בעצמו לרבינו לפני ראש השנה וסיפר לו את כל המניעות שהוא לא יכול להגיע אליו ראש השנה, אז רבינו אמר לו, אז תלך הביתה. ולא יהיה אצלו על ראש השנה. וזה האיש היה מגדולי החשובים, זה היה לא סתם איש, זה היה מגדולי החשובים. והיה, הגדול הזה, היה צר לו מאוד מה שלא יזכה להיות נמנע עמנו בראש השנה. והתחיל להתעקש לפניו לרבינו, התחיל להתעקש לרבינו, זל, לכונו לבחר שלא יישב לביתו. הוא אמר, אף פי שיש לי כאלה מניעות, אבל בכל זאת אני אשאר אצלך רבינו. רק אשאר אצלו על ראש השנה. ורבינו לא נתרצה אליו. רבינו לא הסכים איתו, ורבינו גירש אותה הביתה. ואז אמר לו רבינו זל, איני יכול, אבל רבינו עוד אמר לו, לפני שהוא גירש אותו, הוא אמר לו, אתה לא יכול לצער, איני יכול לצער לעצמי הצער הזה מה שאתה לא תהיה אצלי על ראש השנה. רבינו אמר לו, אבל אין לך מושג איזה צער יהיה לי שאתה לא תהיה. מצד אחד הוא גירש אותה הביתה, אבל הוא אמר לו, אבל אין לך מושג כמה צער יהיה לי שאתה לא תהיה אצלי ראש השנה. אז האיש הזה, הגדול הזה, אמר לרבינו, אם כן אשאר בכאן, אז בסדר, אני אשאר. אני מוכן למסור את נפשי, ואני כן אשאר אצלך. ולא הסכים, רבינו לא הסכים, ושב לביתו. ההוא, הגדול ההוא, שב לביתו. אחר כך, בערב ראש השנה, דיבר עמנו, אז רבינו דיבר איתנו, עם רבי נתן ועוד תלמידים, דיבר עמנו מזה, ואמר, שעליו, על הגדול הזה, יש לו רחמנות גדול. למה? כי רצה, רבינו ידע באמת, שהוא רצה באמת להיות כאן על ראש השנה. אך נמנע מחמת שרבינו גירש אותו. הרי הוא בא לספר לרבינו את המניעות שיש לו, אז רבינו אמר לו, לא, אם כן, תצא הביתה. אבל הוא התחיל להתעקש שכן נשאר, אבל רבינו בשום פנים לא הסכים, ורבינו אמר לו בפנים, אבל אין לך מושג איזה צער יהיה לי שאתה לא תהיה. אז הוא רצה להישאר באמת, ורבינו לא גירש אותו. ואז ראש השנה רבינו דיבר שהוא באמת רצה להישאר אצלי, רק אני גירשתי אותו. אז רבינו אמר שעליו יש רחמנות גדול, כי רצה באמת להיות כאן על ראש השנה, אך נמנע המחמת שרבינו גירש אותו. אחר כך ענה רבינו זל ואמר בקול חזק מעומק הלב, ומה אומר לכם? אין דבר גדול מזה, היינו מלהיות אצלו על ראש השנה. ואמר בזו הלשון בקול זיה סגי, וי אזוי זוליך אכזוב, כנגרסר דרפון איזני פרען. אין דבר יותר גדול מראש השנה. רבינו, איך אני אגיד לכם? אין יותר דבר גדול מזה. אי אנדרי גוטי יידן זוגנית, אזוי, איזוך הקשה. אי, הצדיקים אחרים לא אומרים ככה? יש עוד קושה עליי. יש הרבה קושת כל השנה עליי. מגיע עוד קושה על רבי נחמן. כלומר, הלא ולא זה כבר מקשים עליו קושות הרבה. יהיה קשה עוד קושי הזאת, גם כן. מה שהקפיד כל כך להיות אצלו על ראש השנה דייקה. אבל כל פנים רואים מכאן שרבינו לא יכל להסביר מה זה ראש השנה. זה כל כך עמוק, עמוק, כל כך גבוה, מעל גבוה, שאי אפשר להוריד כאילו השגות בדיבורים. הוא רק רצה להראות לנו כמה זה גדול. אז הוא אמר לנו, מה אומר לכם? אין דבר יותר גדול מזה. וכמו שאמרנו בהתחלת השיעור, ש... רבי נתן אומר בעלים לתרופה שבעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר יותר גדול מראש השנה של רבי נחמן. בעיני הקדוש ברוך הוא אין דבר יותר גדול מראש השנה של רבי נחמן מברסלב. ובכלל דבריו הקדושים שדיבר אז עמנו שבועיים לפני ההסתלקות שלו, למדנו כמה דברים. למדנו עוד הפעם עוצם גודל החיוב להיות אצלו על ראש השנה. כי אף על פי שידענו זאת מכבר שיש חיוב גדול להיות אצלו על ראש השנה, אף על פי כן מריבוי דבריו הקדושים אז, בזה ומתנועותיו הנוראות אז, הבינו עוצם החיוב יותר ויותר, שאי אפשר לבאר זאת בכתב. וגם אז למדנו שרצונו חזק מאוד, שרצונו חזק להיות אצלו באומן ראש השנה תמיד אחר הסתלקותו. ושאין דבר גדול מזה.
וגם למדנו כמה צריכים לחזק לשבר המניעות מדבר שבקדושה, בפרט המניעות מלהיות על ראש השנה, שצריכים לשברם ביותר ולהיות די כאן על ראש השנה, עד שאפילו אם יהיו זל בעצמו מצווה ומסכים לבלי להיות אצלו על ראש השנה, חלילה להסתכל על זה. רבי נתן אמר על הגדול הזה, אם רבינו היה מגרש אותי ככה, הייתי מתחבא מרבינו עד ראש השנה, וראש השנה הייתי מופיע. כך אמר רבי נתן. כי רבי נתן, הוא הבין את רבינו. הוא ידע, בדיוק מה, הוא לא היה עוזר, אני הייתי מתחבא, שרבינו לא יראה עד ראש השנה, וראש השנה הייתי מופיע, ואז הוא כבר לא יכול לגרש אותי. אז כבר לא יכול להגיד לי, לך תיסע הביתה, בגלל המניעות שיש לך. הוא צריכים להיזהר מאוד לבלי לשאול אותו שום שאלה על זה. כי הוא, רבינו, ישיב בוודאי לבלי להיות. אם אתה בא ואת אומר, יש לך מניעות, אז רבינו יגיד לך באמת, אז תלך הביתה. ואף על פי כן, בנקודת האמת למיתות, צריכים להיות די כאן, וכן הוא נוהג לדורות, ועניין זה נוגע למה שאמרו רבותינו זל, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו, כמו שפרש רשי, והוא מדברי רבותינו זל, על פסוק לך עם האנשים, וכן בשלוח מרגלים, שוכח משה רבינו עליו השלום בעצמו לשלחם, אבו לשפי שבאמת רצונו לא היה כלל בזה. בעניין זה ראינו מרבינו זל לפעמים כמה פעמים, מרבינו זל כמה פעמים, בפרט בעניין ראש השנה, שהיו אנשים שהיו להם מניעות מלהיות אצלו על ראש השנה, ושאלו אותו בעצמו, והשיב להם שלא יהיה על ראש השנה. והתחילו להתעקש, אנשים האלו התחילו להתעקש, הלא שמענו מכם גודל העזרה להיות אצלכם על ראש השנה, ועשה עצמו כמקפיד עליהם, וגער בהם שלא ידברו יותר. וכן עשו ולא באו לראש השנה. ואף על פי כן, אנחנו זכינו להיות רגילים לעמוד לפניו, שמענו והבנו ברמז ובפירוש שבנימיות רצונו אינו נוחה בזה כלל. שילכו הביתה. ובאמת יש לו צער גדול מי שנוסע הביתה, ולא נשאר אצלו לראש השנה. את הוא מוכרח לומר להם כך, מחמד ששואלים אותו על זה. ויש בזה הרבה לספר, ומעט מזה יתבהר במקום אחר, בגלל אי אפשר לקחת את הבחירה של הבן אדם, הרי שמעת את גודל הזרה שלי, אז מה אתה בא ושואל בכלל? עצם השאלה, סימן שיש לך שני כיוונים, נו, אז בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו. צריך מאוד להיזהר, צריך להבין, יש דברים שאסור לשאול. אתה שואל, הסימן שיש, אז כבר אי אפשר להגיד לך. וכן הוא נוהג לדורות, שכששואלים להרב המנהיג על דבר שיש בו כאין מסירת נפש, צריך להשיב לו לאו. לא. אם אתה שואל, באמת צריך להגיד לך לא. אף עוד מי שבאמת עמיתו רצונו, שימסור נפשו וישבר כל המניעות. על כן, אומר רבי נתן לעובדה למעשה, מי שרוצה להתקרב ולשבר המניעות באמת עמיתו, צריך להיזהר מאוד לבלי לשאול אותו בזה כלל. כמו שלא תשאל, אין לי מקרר בבית, אתה לא תשאל רב, נו מה עושים? אתה תעשה 1,000 שמיניות באוויר, תעשית מקרר. אתה לא תשאל אף אחד, אתה יודע, אשתך והילדים לא מסוגלים, וגם אתה לא מסוגל להיות בין מקרר. שטויות. אין לך חשמל, לא תשאל שום שאלות. אתה תעשה מה שצריך, להשיג את הכסף בשביל לשלם את החשמל, ושיהיה לך חשמל. זה מה שתעשה. אין פה לשאול. אתה תבוא לרב שלך, תגיד לו, ניתקו לי את החשמל. תעזור לי. אין פה שאלות. מה זה שאלות? מה השאלות? אתה צריך חשמל בועד. מה הספק? איך נשיג את הכסף? נעשה הכל בשביל להשיג את הכסף. מה? לא שייך להשאיר משפחה בלי חשמל בבית. נעשה הכל, להשיג לך את הכסף. או חליל וחס, השם מרחם, צריכים רפואה. צריכים רופא גדול. כמה פעמים שכבר לא יהיה, שכולם יבורים. אבל עד היום הזה, כמה מטיסים אנשים לחול, ועולה 150,000 דולר, מישהו מדבר, מישהו חושב פעמיים משהו. כל הרבנים חותנים, ויוצאים ועושים את הכסף. ובבוך השם, הם משיגים את הכסף. למה? אבל יודעים, זה החיים תלוי בזה. אם אדם ככה יגיש את הראש השנה, שהחיים הנצחיים שלי, החיים הנצחיים שלי, ושל בני ביתי, ושל כל העולם כולו, תלוי בראש השנה של הצדיק. אז מה זה, זה 1,000 דולר? זה זיל הזול. אז מה זה 1,000 דולר? או כל מיני מניות אחרות. מה שייך פה מניעה? מה שייך מניעה? הרי כולנו יודעים, אנחנו חולים, חולים מסוכנים. שיקום פה אחד, פה בשיר עכשיו,
או בכל העולם כולו שיקום ויצביע אני בריא. אני רוצה לראות אותו. שיבוא אחד יגיד אני בריא. אני יכול לקחת את הספר תורה ביד ולהגיד לעמוד מול הספר תורה אני בריא מול הספר תורה. מי יכול להגיד לי כזה דבר? מי אין לו שנאה בלב? מי אין לו קינה? מי אין לו כעס ופידות וצרות עין? מי? שיבוא. אני רוצה לראות את היהודי הזה. מי יכול לעמוד מול הספר תורה להגיד אני בסדר גמור? מי? כולנו חולים. כולנו צריכים רפואה. ויש צדיק אחד שמבטיח כאלה הבטחות? אז מה הספק פה? אז מה השאלות? אין חשמל בבית, איזה שאלות? צריכים להטיס מן אדם לחול שעולה 150 אלף דולר. יש שאלות? אין שאלות. יש מיד קרוזים, יוצאים ומתחילים לנדב את העם. מה השאלות? יש שאלות? אין שאלות. ראש השנה של רבינו אין שאלות רבותיי. כולנו מכירים את רבינו, כולם! בלי יוצא מן הכלל. כל מי שפתח את ספרי רבינו רואה, זה הרופא הנפש של הדור שלנו. זה מדבר לדור. אף אחד לא יכל להכחיש את זה. ומי שמכחיש הוא שקרן, רמאי! מי יכול להכחיש כזה דבר? הוא פה מבטיח כאילו הבטחות, מי יכול לעמוד נגדו? רבותיי, ראש השנה של רבינו זה מקרר בבית. ראש השנה של רבינו זה חשמל, מים וגז בבית. מכונת כביסה בבית. ראש השנה של רבינו זה טלית ותפילין, שבת וחגים. מי יכול בלי זה? אי אפשר בלי זה. אין ספקות רבותיי. כולנו השנה בעזרת השם ראש השנה אצל רבינו ובזכה לגאולה שלמה במהרה וימינו אמן. רבי חנן מנקה שאומר רצה הקדוש ברוך הוא. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבינו נחמן מברסלב.
ותשע חמישים אלף לנשום רסלר.